בזמן שבמרבית בתי ישראל שוקדים עכשיו על עוגות הגבינה, יש כאלה שיודעים שאצלם החג יראה אחרת. בשביל זה החליטו להביא את ניחוחות הגבינה גם לכאן, מחלקת הילדים בתל השומר לקראת חג שבועות, לובשת לבן. בוא נעשה קצת בלגן על הטובים, קצת קצב, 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 בואו. היום אנחנו כאן במסיבת שבועות בבית חולים תל השומר על שם מנון ולילי ספרה לילדים. את המסיבה הזאת מארגנות בנות השירות של עמינדב מטעם עמותת נותנים תקווה. בנות השירות פועלות פה כל השנה, כל הימים, כל החגים. זה ככה רגע של אור בתוך הימים הרגילים שהילדים פה נמצאים באשפוז, בטיפולים. לפעמים יש פה ילדים שמאושפזים שבוע, שזה ככה אשפוז קצר של מחלה שהולכת וחוזרת, ולפעמים יש פה ילדים שמאושפזים מחודש ועד 8, 9 ו-10 חודשים. מה הקושי הגדול בלהיות בחג שבועות בבית חולים לפי דעתך? אווירת חג, לא להיות בבית, עם המשפחה. תראי, זה יום מעורב כזה, בבוקר שולחים את הילדים הגדולים עם תן, לבושים לבן, והולכים לבית ספר, ורואים את כל הילדים, כמה הם שמחים עם הילדים האחרים. הילד החולה נשאר בבית, הוא בעצם לא חווה את כל השמחה הזאת של החג, ובעצם מביאים את השמחה אלינו לבית חולים, ופתאום גם הוא לא בזר, אחותו גם לפצה זר בבית. אז זה מאוד משמח אותי שהוא יכול בעצם לחוות את האווירה הזאת של שבועות. הם ממש נהנים, אפשר לראות את זה כאן, מעגל מטופפים, קריוקי, אוכל, יש כאן כל טוב. זה נותן ממש אווירה של חג השבועות. כל החלבי והשמח ביחד. אני נמצא פה מירושלים, אני מתאונת ג'בע שהיה לפני 100 יום. בירושלים, והבת שלי מושבזת בבית חולים הזה, בטיפול נמרץ עד עכשיו. כל האנשים שמסתכלים לבית החולים, אני רוצה להגיד להם דבר אחד, שכבר רואים כל הכסף איפה הולך, והתרומות איפה הולך. הילד כדי להתחזק וכדי להמשיך צריך הרבה כוח, והכוח של השמחה ושל החיוך ושל הכיף ממריץ אותו הרבה יותר מכל תרופה אחרת. חג שבועות שמח!